היי, אני אפרת פרידנזון, סטודנטית לתואר שלישי במחלקה לאמנות יהודית. אצלנו תוכלו ללמוד לתואר ראשון ושלישי באמנות יהודית, ולתואר שני בטיפול באמצעות אמנות חזותית. מדובר במסע לימודי מרתק, המשתלב בשיח העולמי העכשווי על מקומה של האמנות בחיים, בתרבות ובחברה. תוכלו לרכוש ידע והבנה באמנות היהודית והכללית. תלמדו לנתח יצירות אמנות, תתמחו בהיסטוריה, פרשנות, הערכה וביקורת של האמנות היהודית והישראלית לזרמיה, התקופות שלה ולמגוון הביטויים שלה בקהילות ישראל השונות. הלימודים אצלנו אינם רק בכיתות הלימוד. במהלך הלימודים תחוו את היצירה האמנותית בדרך בלתי אמצעית. תסיירו במוזיאונים, בגלריות ובאוספים פרטיים. בסדנאות של אומנים, תיפגשו עם אומנים, יוצרים ועוצרים, ותוכלו לקחת חלק בתכנון ואוצרות תערוכה בגלריה של המחלקה. אם יש לכם נטיות יצירתיות ואומנותיות, תוכלו לכלול בתוכנית הלימודים שלכם סדנאות להכרת חומרים ופרקטיקות אומנותיות, שיאפשרו לכם להעמיק ולחוות בעצמכם את החומר הנלמד. קורסי היצירה אינם חובה, אולם הם מומלצים למעוניינים להמשיך לתואר שני בטיפול באומנות. תקבלו כלים לכתיבה מדעית ומחקרית בתחום, להוראה, להדרכה במוזיאונים ובאוצרות, וכלים לתעסוקה בשירות הציבורי ובייחוד במשרד החוץ ובארגונים שונים העובדים עם קהילות יהודיות בכל העולם. הלומדים לתואר שני בטיפול באמנות יוכלו לעבוד בבתי ספר, בתי חולים, בתי סוהר ובפרקטיקה פרטית. בואו נשמע מה יש לדוקטור מור פרסיאדו לספר לנו. שלום. השיעורים שלי עוסקים באמנות עכשווית ומודרנית, באמנות השואה, באמנות הטראומה וגם באמנות מגדר. בייחוד אני עוסקת בייצוג ובמקום של נשים בעולם האמנות הישראלי והיהודי. אני מבקשת לספר לכם על קורס שאני מעבירה במסגרת המחלקה. זה קורס מקוון שמבוסס כולו על סרטוני וידאו ועל אתר אינטראקטיבי. הוא נלמד מהמחשב האישי, מהטאבלט או מהטלפון הנייד, בזמן ובמקום שמתאימים לכם. שם הקורס הוא מתקנות עולם, אומנות פמיניסטית וזהות יהודית. ובו אנו עוסקים בסיפור של אומניות יהודיות בישראל ובארצות הברית, במאבק שלהן למען שוויון וצדק בעולם האומנות ובחברה כולה, וביצירותיהן המטפלות בסיפורים ובחוויות של נשים בהיסטוריה, בקהילות הדתיות, בשואה ובתנאי הגירה. ולסיום, אני מזמינה אתכם עכשיו לראות את קדימון הקורס. להתראות ומחכים לכם אצלנו. פמיניזם הוא לא סתם מילה. אני לא מכירה מישהו שנשאר אדיש כשהוא שומע אותה. הפמיניזם הוא המהפכה הגדולה ביותר במאה ה-20 ובמאה ה-21. זה אולי שמע מפתיע, אבל נשים יהודיות היו מהמובילות של המהפכה הפמיניסטית. מהפכה שבה נשים בכל העולם החלו להשמיע את קולן, לפרוץ גדרות ולהסיר מחסומים. גם באומנות. האמניות הפמיניסטיות לא מבטרות הצופים שלהן. האמנות שלהן מבטאת באופן נועז וכואב את הרעיונות של המהפכה הנשית, והיא מנסה בכל הכוח לצאת מהעולם הסגור שלה, להתערב במציאות ולחולל שינוי. אתם מוזמנים למסע מפתיע ולעיתים מטלטל בעקבות הפמיניזם היהודי, כפי שהוא בא לידי ביטוי באמנות. אמניות יהודיות מאירופה, מאמריקה ומישראל, חילוניות, דתיות, מאגרות, כולן קוראות תיגר על המציאות שבה הן חיות. הן לא מפחדות לדרוש צדק חברתי ולהתקומם נגד חוסר השוויון. הן לא חוששות לחשוף את הסיפורים המושתקים של נשים בשואה ואת חוסר השלמות של המשפחה. ובמקום הדימויים שמבזים נשים, הן יוצרות דימויים חזקים שמעצימים אותן. בקורס מתקנות עולם, אומנות פמיניסטית וזהות יהודית, נכיר גיבורות על. נשות חיל אמיתיות, נשים מעוררות השראה שהעשייה שלהן שינתה וממשיכה לשנות את המציאות. שלום, שמי פרופסור עינת מצל, ואני ראשת התוכנית לטיפול באמנות באוניברסיטת בר אילן. היום אני שמחה מאוד מאוד להציג בפניכם שלוש סטודנטיות נפלאות שלנו משנה א', ב' וג', שידברו קצת על החוויות שלהן, על ההתנסויות שלהן בתוכנית והמסע שלהן אלינו. תודה רבה. קוראים לי ריקי בונביט, אני סטודנטית שנה ראשונה בטיפול באומנות. בעבר הרחוק שלי עבדתי כמהנדסת ולא כל כך אהבתי את התחום. החלטתי שאני חוזרת לצייר, זה משהו שמאוד אהבתי לעשות כילדה.
ופשוט השתמשתי באומנות, לוותר רגשות, לאבד כל מיני תכנים קשים שעלו לי, וככה גיליתי את הכוח האדיר של הכלי הזה. אז אני חנה סיני, אני אימא לשתי בנות ונשואה, ואני לומדת טיפול באומנות שנה ב' בבר אילן. ידעתי שזה מה שאני רוצה ללמוד, ולכן כבר בתואר הראשון אני השלמתי את הקורסים בפסיכולוגיה, את רובם, וגם עשיתי מכינה לתרפיה באומנות בבצלל, ככה שבאתי די מוכנה מהבחינה האקדמית לתואר. אני עדאל חלבי מדאלית אל-כרמל, שנה ג' טיפול באומנות. מן הסתם הייתה לי נטייה לבחור באוניברסיטת בר אילן, מלא דורות במשפחתי למדו שם, אם זה אבא, דודים וקרובי משפחה. התנסויות חשובות בשנה הזאת, בשנה הראשונה, עברתי בעצם התנסות בתהליך טיפולי באמצעות אומנות, ועברתי שם תהליך אישי ורגשי מאוד חשוב, ומעבר לזה, גם זה תרם מאוד לגיבוש של כל קבוצת הבנות, ומאוד הקל כשהתחלנו ללמוד, כי ככה אתה פתאום פוגש פנים מוכרות, וזה היה ממש מעולה. אחר כך, במהלך כל הקורסים, כל התכנים התיאורטיים וטכניקות עבודה בשילוב של תרגול, גם עבודות אישיות, גם עבודות קבוצתיות, הרגשתי שזה מאוד מפתח אותי, נותן לי המון כלים, והכי חשוב, התנסיתי בלהיות מטופלת. איך זה להיות מטופלת? דבר נוסף ככה שאני חושבת עליו זה המרצות שלנו, שכולם עם המון המון ניסיון, לכל אחת יש את הגישה שלה ושיטת העבודה שלה, וכל אחת מביאה המון המון דוגמאות מהשטח, ואני מרגישה שזה מעולה, כי זה נותן לי המון נקודות מבט שונות, ומאוד מפתח אותי, גם כבן אדם וגם כמטפלת. אז באמת רוב הקורסים בתוכנית בעצם משלבים גם התנסות שלי באומנות, וגם למידה של תיאוריה. ובעצם החיבור הזה עוזר לי מאוד גם להכיר את עצמי יותר לעומק, מכל הרבדים, כאילו גם מבחינה נפשית, וגם בעצם לדעת איך להתייחס לדברים כשאני יוצאת לעבודה בשטח. בעצם יש התבוננות פנימה והחוצה, וחיבור ביניהם. ובעצם ההתנסות עם החומרים ועם המגוון של החומרים, אפשרה לי להכיר כל מיני רגשות שהחומרים יכולים לעורר. ואני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב לקראת היציאה לשטח עבורי כמטפלת, להכיר את החומרים ואת מה שהם יכולים לגרום כאשר משתמשים בהם מבחינה רגשית. אז לכן זה היה לי מאוד מאוד משמעותי. הלימודים היוו עבורי מקור לידע והתנסות מוחשית. באמצעות העשייה האומנותית נוכחתי שוב לדעת כמה האומנות ככלי טיפולי היא משמעותית ועוצמתית. יש לה המון חשיבות בקרב המטופלים ועבורי גם. בלימודים שלי כמטפלת, הפכתי בעצמי להיות מטופלת. הטיפול סיפק עבורי מקום ללמידה, התבוננות מעמיקה פנימה וגדילה. ההדרכה שקיבלתי בשטח והפרקטיקום בכלל, והפרקטיקום בשנה ג' בפרט, היווה עבורי גם מקום ללמידה וחשיבה על כל סוגיה שבה נתקלתי. ויש לציין גם שזכיתי בסגל מרצים שהוא איכותי, אמפתי, שנתן מענה וחזק בכל עת. בשנה הראשונה אנחנו בעצם מתנסות בסמינר קליני. את הסמינר הקליני שלי אני עושה בבית ספר לחינוך מיוחד בבית אקשטיין, עם בני נוער, עם לקויות למידה מורכבות. אנחנו מתנסות בעבודה קבוצתית ופרטנית וממש לוקחות חלק. לא רק צופות מהצד, זה תהליך מאוד לא פשוט, אבל אני מרגישה מאוד מוחזקת, ואם יש עוד כל מיני תחושות ומצבים שאני מרגישה, שעולים לי, שאני מרגישה מוצפת, אז יש לי גם מטפלת אישית שאני נעזרת בה. התנסיתי בעצם בלהיות מטופלת, וזה החל מההנחיה שהייתה מאוד מבלבלת, וההתנסות בחומר, בחבל והדבק, והייתי במין מצב של אינוחות כי נשפך לי המון דבק. וזאת הייתה חוויה מאוד חשובה, כי אחרי זה בסמינר הקליני עצמו קרה לי מצב קצת דומה עם תלמיד שאני עובדת איתו באופן פרטני, וגם הוא פתאום היה במצב של אינוחות, והרגשתי שאני יכולה להכיל את זה, וזאת הייתה התנסות מאוד מעצימה.
בשנה א' אני התנסיתי בגן שפתי, יחד עם עוד 3 סטודנטיות, ככה היה סטינג מאוד קבוע. אנחנו היינו כצופות ומדי פעם גם לקחנו חלק יותר פעיל, אבל הייתה בעצם את המטפלת שהנחתה את המפגש ובעצם נתנה את ההדרכה. ובעצם בשנה ב' אני מרגישה שהייתה איזו קפיצת מדרגה למקום יותר עצמאי. כיום אני מתנסה בהדסה עין כרם במחלקת מערכת עצם ילדים. אני סטודנטית יחידה במחלקה, אני ככה חלק מהצוות, וגם הילדים כל הזמן משתנים, וגם באופן כללי הטיפול הוא מאוד דינמי, לרוב קצר טווח בשונה משנה א'. בעצם נחשפתי לשני סוגים של טיפול באומנות. אז בקורס הפרקטיקום אנחנו משתמשים בעשיית אומנות. אני הבאתי יצירה שיצרתי אותה במפגש הראשון של הפרקטיקום השנה. בעצם ביצירה הזאת אני הבאתי לידי ביטוי איזושהי תחושה או התרחשות שהייתה לי במהלך השבוע בהכשרה המעשית. אני מרגישה שההתנסות הזאת והמקום לאבד את מה שעברתי במהלך השבוע, בעיקר בשנה ב' שזה ככה אנחנו כל אחת נמצאת במקום אחר ובמקום יותר עצמאי, יש את המקום הזה לשתף ביחד גם עם הקבוצה וגם לקבל באמת את ההדרכה המקצועית וההכוונה הנכונה, וזה נורא נורא תורם בלמידה. שנה ג' היא שנה הכרחית אחרי שאנחנו מקבלים את התואר שני. יש לציין שהשנה ג' היא יותר אינטנסיבית ודורשת מאיתנו יותר שעות התנסות בשטח, בערך כ3 ימים בשבוע. בחרתי ביצירה זו במיוחד מכמה סיבות. היא מאפשרת למתבונן להבין שלעסוק באומנות בטיפול זה לא דורש מאיתנו כישרון ולהיות בקיאים בזה, והיא גם מתאימה לכל גיל. ביצירה הזו השתמשתי בחומרים שהם נגישים, שזה קרטון, אבנים, חבל וגיר מגורד. והיא מתארת את המטפל כמיכל, את הקשרים שנבנים במהלך הטיפול, את המורכבות שאיתן מתמודד המטפל. ויש לה משמעות נוספת עבורי שהיא אפשרה לי, נכון שלתוצר יש, יכול להיות חשיבות, אבל חשוב מזה זה התהליך, ואני באופן אישי הרגשתי שאני בעצמי עברתי תהליך, שזה גם בא לידי ביטוי ביצירות שלי. אז קודם כל אני ממליצה מאוד להיכנס למפגש ביום הפתוח, זה נתן לי המון מידע שהייתי צריכה, ומעבר לזה אני ממליצה בחום על הלימודים, כי הם לימודים מאוד מעמיקים, מאוד מעניינים, מאוד מפתחים. קודם כל לבוא עם פתיחות ללמידה, להתבוננות פנימה. אני מרגישה שאני עברתי תהליך מדהים עד השנה הזו ויודעת שיש עוד הרבה למה לחכות. הרבה מההתנסות היא באמת קודם כל על עצמנו והיכרות עם עצמי, ואחר כך באמת על החלק התיאורטי והיציאה החוצה והשילוב ביניהם. אז ככה לבוא באמת עם פתיחות גדולה. גם מבחינה פרקטית חשוב לי להגיד שיש יום לימודים שהוא מרוכז והוא ארוך ואינטנסיבי. בעצם אפשר לשלב את הלימודים עם עבודה, עם ילדים, וזה מצליח. אז ככה לבוא מוכנים לזה. אני מאוד מחכה לימי שני להגיע ללימודים, גם לפגוש את החברות ואת הסטודנטיות, גם לקבל כל כך הרבה ידע מהמרצות המקצועיות שלנו. ובאמת כל ההוואי וכל החוויה, אני מרגישה שזה מאוד מאוד מפתח וממש כיף ברמה האישית, אני מאוד נהנית ומאוד ממליצה להגיע. היום אני יכולה להגיד שבעצמי עברתי שינוי, הגעתי לתובנות כלפי עצמי, ואני מאוד מקווה גם שאוכל להביא אותם בקרב האוכלוסייה שאיתה אני אעבוד בהמשך. אמנם היו רגעים קשים ואתגרים במהלך הלימודים, אבל הם חלק בלתי נפרד מהלימידה. אז לסיום אני רוצה להגיד לכל מי שמתחברת לאומנות ולתחום הטיפול שלא תהסס ותבוא ללמוד אצלנו את התוכנית.